קוראת לכם לצאת ולהצביע. דור חרלפ לרשות ומחל למועצה. אני מכירה את דור באופן אישי ואת חברי מחל. אני יודעת כמה גבעת שמואל חשובה להם, כמה תושבים חשובים להם. אני מכירה אותם ופעלנו יחד, גם בתפקידי כשרת התרבות והספורט וגם כרגע בתפקידי כשרת התחבורה. אני מכירה את הבעיות התחבורתיות בעיר ויחד נפעל כדי לתת להם פתרונות. בעזרת השם נעשה ונצליח. הוא בא לעבוד בשבילכם, הוא צעיר ונמרץ והכל מוכן.